שלום, גבירותיי ורבותיי. היום אני רוצה לדבר על איך מלחמות מפריעות להתפתחות טכנולוגית. בזמנים של סכסוך, המשאבים שיכלו להיות מופנים למחקר ולחדשנות מוצאים על צרכים צבאיים. זה מוביל להאטה בקידום במדע וטכנולוגיה. בנוסף, מלחמות הורסות מערכות חינוך ומונעות מהצעירים את ההזדמנות ללמוד ולצמוח. כתוצאה מכך, הפוטנציאל של מדענים ומהנדסים לעתיד הולך לאיבוד. לבסוף, חוסר היציבות באזורים מקשה על שיתוף פעולה בינלאומי שחשוב להחלפת ידע וניסיון. לכן חשוב לשאוף לשלום כדי להבטיח את השגשוג ואת ההתפתחות של טכנולוגיות לכל. תודה על תשומת הלב.